אל תשכחו כמובן להירשם לערוץ כמנוי, נלחץ על הכפתור האדום, יירשם כמנוי, ונדליק את התראות הפעמון שנקבל את הסרטונים הכי עדכניים שיש. בוקר טוב חברים, היום אנחנו נעשה סקירה על דמוי שנקרא שוקפן, מבית היוצר של חברת בסדי, מגיע בשלל גדלים וצבעים. כרגע אנחנו רואים פה את ה-95 שמגיע בשני סוגים, או F שזה floating, או S שזה sinking. נראה עכשיו בסרטון הבא שיטות עבודה שלו ותוצאות מהשטח. הדמוי הזה קיים בכל חנות ובמחירים נוחים, גם באיביי וגם פה בארץ, אז ממש מומלץ, אחד הדמויים שאני יותר אוהב, ויאללה, תהנו. אני רוצה להראות לכם חברים עכשיו את העבודה עם השוק פן. אם אתם עובדים עם שוק פן זה מקל למטה, הקפצות קלות עם היד וגלגול איתי. ככה השוק פן עושה את העבודה הכי טובה שלו על המים. צף ומזגזג, צף ומזגזג, צף ומזגזג. אפשר לראות אותו מגיע, אתם רואים, הוא צף ומזגזג. שוק פן שעושה את העבודה, אחלה צבע מיוחד, יש לו גם קרסים טובות. חשוב לגלגל אותו לאט לאט, למה אם תבוא עליו תקיפה? צריך שהדג יספיק לתפוס את הדמוי. בנעילה הראשונה, זה מה שקרה לי, גלגלתי קצת מהר. הדג לא הספיק להינעל ולבלוע את הדמוי כמו שצריך, ולכן הוא ברח. אם אתם רואים כבר את הדג מגיע, עדיף לעצור את הגלגול, ואז אתם כבר תרגישו שהוא נינעל לבד. אז זה היה השוק פן. הוציא היום לברק, נעל עוד אחד. ועוד פעם, שוב, שיטת עבודה. שיטת עבודה איתו, זורקים אותו למרחק, נותנים לו להגיע, הוא אף גם יפה מאוד. מקל למטה, משהו, מקל למטה, וטוויצ'ים לצד. טוויטים לצד, בצורה אנכית. אם רואים שהוא שוקע, לתת לו עוד קצת. לתת יותר לאט, יותר לאט, יותר לאט, ואפשר לראות אותו מזגזג על המים, ועושה תנועה מדהימה, וזה מושך המון פורפים. אז יאללה חברים, נקווה לעדכונים נוספים בקרוב. תהיו בקשר. סוף סוף אחרי הרבה זמן בבוקר הם פה. יש נעילה, לברק. יש. יש, איזה יופי, איזה חתיכה על הפלאפן, ראיתי אותו תוקף, איזה כיף. לברק חתיך של קילו, וואו, וואי, אני מבסוט. וואי, איזה כיף. ראיתי אותו כבר פה, היו פה איזה 7-8, אני פספסתי היום בגדול, והנה הוא נילן סוף סוף, איזה כיף. יש לנו עוד נעילה, איזה פיצוץ, איך הוא בא עליו, בום! איזה פייט! חתיכה יפה! לא! ברח!